לא הולך לך בחיים, תבדוק את הלב שלך. תבדוק אם הלב שלך נקי, תבדוק אם אתה מדבר לשון הרע, תבדוק אם יש בך שנאת חינם. כי לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום. אתה רוצה שלום? אתה רוצה ברכה? הברכה נמצאת בלב שלך. לב טוב, טובה עינו יבורך, מובטח לך שיהיה לך ברכה. אתה רוצה זיווג טוב, אתה רוצה אישה טובה, אתה רוצה שלום בית, אתה רוצה ילדים טובים, אתה רוצה חיים טובים, אתה רוצה פרנסה בנקל, אתה רוצה בריאות איתנה, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לך כוח עד 120. פשוט מאוד. אתה רוצה ברכה? לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל. אין ברכה גדולה בעולם יותר מהשלום. שלום, שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, בין אב לבנו. תרדוף שלום, אוהב שלום ורודף שלום. אבל אני מפציר בכם שלא יעבור תשעה באב עלינו עוד פעם. כל פעם תשעה באב עובר, ותשעה באב עובר, ותשעה באב עובר, ואנחנו לא מבינים את המסר. מוצא תשעה באב, תשעה באב לא נעים לדבר לשון הרע. בכל זאת, אתה יודע, אתה עדיין נמצא קצת בזה, ואחרי תשעה באב הכל חוזר לקדמותו. הכל חוזר לקדמותו. לא מכבדים אחד את השני, לא מצליחים לאהוב את ההורים שלנו, את החברים שלנו. ריבונו של עולם, תכבד את האבא שלך, את אמא שלך, תכבד את השכנים שלך, את החברים שלך. לא מצליחים לכבד. ואהבת לרעך כמוך. מצווה קשה מאוד, מצווה קשה מאוד לאהוב כל ישראל. לאהוב את השונה ממך. לאהוב את השונה ממך לגמרי, את האדם שמתלבש לו כמותך, אוכל לו כמותך, את האדם שעכשיו הולך במקומות אחרים, ולא משנה מה שהוא עושה. לא משנה מה שהוא עושה. הוא מצביע המפלגה ההפוכה ממך. ואהבת לרעך כמוך, אנחנו אמורים לאהוב כל יהודי בעם ישראל. ומי שמחמיר באהבת ישראל, הרי שהוא מקרב את הגאולה. מי שמחמיר באהבת ישראל, וזה החומרה האמיתית, אין בה גאווה. בכל חומרה שתחמיר בעולם, יש חשש מאוד שגאווה תעלה על לבך, ואני יודע, אני הייתי שם. הייתי מחמיר מאוד בהלכות, מחמיר מאוד בהלכות, וכל פעם הייתי מרגיש שמישהו אחר לא מחמיר, אני יותר טוב ממנו. נפלתי בחטא היוהרה. נפלתי בחטא היוהרה כי חשבתי שאני מחמיר במצוות, אני לא מטלטל ואני מחמיר בזה ומחמיר בזה שזה טוב. אבל שם אתה יכול ליפול בחטא היוהרה. יש חטא אחד שאתה לא יכול ליפול בחטא היוהרה, זה ואהבת לרעך כמוך. ככל שתאהב את עם ישראל יותר, כך יהיה לך ענווה יותר. אתה חייב שתהיה בך ענווה יותר. כי ענווה, אתם יודעים מה זה ענווה? אנחנו כלום. כולנו בלון נפוח שבורא עולם מחיה אותנו 24 שעות 7. כל שנייה ושנייה אלוקים מחיה אותך. מה אתה מתגאה על מישהו אחר? במה אתה חושב שאתה יותר טוב ממישהו אחר? במה אני יותר טוב ממך, ריבונו של עולם? הרי אם לא שאלוקים נותן לי חוכמה בינה ודעת, אם לא שאלוקים נותן לי עכשיו כוח לעמוד פה ולדבר בפניכם, מי אני ומה חיי? מי אני ומה חיי? שאלה אמיתית שבוקעת לי מכל הלב, מה אנחנו בכלל? הכל מתנה מאת השם יתברך. אז אני יכול לבוא ולהגיד, אני יותר טוב מהבן אדם הזה עם הלא דתי, זה שיש לו קעקועים, זה שיש לו ככה, זה שיש לו ככה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם הייתי מחליף ביניכם, היית הרשע הרבה יותר ממנו.